מור אריה. מה זה? אמא של רותי. הגיעו מתנה. לבד התוצאות. כל ילד בנות. לאותי, בנן כפות. לאלון, בנן צהוב. לגנית, בנן זגון. לאורי, בנן ירוק. לאלון, בנן אדום. כל הבננים יצאו לטיול. לא, את. הוא שמע, אז בקשה. זעק את הבנות. זעק ותפס. נפל הבנות יבנים וליקה. ופתאום בום, טק, מכה. הבלון התפוצץ. הבלון ניקה. אנא אבי. עוד צועק. תביאי הבלון הפה. עשו את הילדים. אבא שמה נבא. תבין את הבלון. קדם פה השפה. קדם פה השמש. אבל הבלון. ופתאום. בום, טק, מכה. הבלון נתפוצץ. הבלון נתקע. הבלון נתפוצץ. הבלון נתקע. אנא אורי, עוד ישראל, נביא הבלון הפה. מה עשית? פגשו ילדים. דבר שעון. אתה בתאונה. את החתולה של סיגלית שקראו לה מיסי. תתת הבנה מציפוניה. ופתאום. לא, תמשיך. לא, אבל אתה לא יכול לראות. אבל אני יכול לראות. לא, אבל בוא נמשיך בום טרח, מה קרה? בוא נמשיך, אני אראה לך. איפה הגענו? פה. הנה, יאללה. הנה פה, ופתאום. בום, טק. מה קרה? למה לא פה? לא, הנה, פה, הנה. בום, טרח. מכה. הבלון התפוצץ. הבלון נתקע. אנא אבי, עוד צועק. תביא הבלון הפה. הנתון אותי בנן לאלון. סוגנתי זבת שעון. למה נבא? תביני את הגנון. לבלון. מה עשית? פחדה רותי שגם הבלון שלה יתפוצץ. אז היא חיבקה את הבלון חזק. כמו שמחבקים. אז מחבקים את האבק. ופתאום בום, מכה. הבלון התפוצץ. הבלון ניקה. אנא אורי, עוד ישראל, תביא הבלון הפה. זהו. נשאר רק בלון אחד. הבלון האדום של אותי. אלון. ופתאום נשבה רוח חזקה. והעיפה את הבלון. אנא עננים. מה קרה?